אני חייב אותך איתי, אני חייב. אני יודע שחרבנתי הכל, אבל אני חייב אותך. מה אתה מציע? ביררתי כבר הכל. יש איזה אחת מטפלת זוגית. טיפול זוגי? כן. מה קרה לטיפול זוגי יכול לסכן אותי בתור איש ציבור? די, די, כבר לא מעניין אותי מה יגידו. אני לא יכול לאבד אותך. זה יותר חשוב לי מהכל. מה את אומרת, נוג? תני לי עוד צ'אנס. צ'אנס אחרון. לאט, שאול. לאט. לאט, לאט. אוקיי, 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 לאט. צריך לזמן. כן, בסדר. קפה? בלובי? מותר קפה, נכון? כן, כן. תראה לי אחד. יפה, יפה. טוב, אז אני כמה דקות מתארגן ובא. בסדר? רק מעדכן שנוגה ואני עובדים על שלום בית. כן, כן, זה אפשר לומר שזה גם בזכותך, כן. יש לך שליש גן עדן, כן. ולי יש את התמיכה שלכם, נכון? Talking to me. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone.